שלום תלמידי איזי ווי, בואו נפתור את השאלה הבאה. A הוא מספר שלם, A חלקי 3 הוא מספר זוגי, A חלקי 2 הוא בהכרח, ואז נתון לנו תשובות עם כל מיני תכונות. דבר ראשון, יש לי פה מספר שלם ומספר זוגי, שזה ישר מרמז לנו על שאלה של תכונות מספרים, וזה הזיהוי שלנו. כשנתון לי בניסוח השאלה בהכרח, אני ישר הולכת לכיוון של הצבת מספרים מהראש ולפסול 3 תשובות. וזה גם הדרך שאני רוצה לפתור את השאלה הזאת. אני יכולה לפתור את זה בדרך של תכונות קצת יותר קשה, ואני מעדיפה לעשות לי חיים קלים. אז בואו נלך על הצבת מספרים, ואני אחשוב מה יכול להיות. A צריך להיות מספר שלם, וכשאני מחלקת אותו ב-3, אני צריכה לקבל מספר זוגי. התנאים האלה ישר מביאים לי לראש את המספר 6, שכשאני מחלקת אותו ב-3, אני מקבלת 2, זה מספר שהוא קטן ונחמד לעבוד איתו, ולכן אני אבחר ללכת איתו. בואו נציב במקום ה-A שכאן גם 6, 6 חלקי 2 זה שווה ל-3. בואו נראה האם התשובות מתאימות למספר 3, ומה שלא אני יכולה לפסול. 1, מספר מתחלק ב-3 ללא שארית, אכן 3 מתחלק ב-3 ללא שארית, זה שווה ל-1, ולכן אני לא יכולה לפסול את התשובה הזאת. 2, מספר מתחלק ב-6 ללא שארית, האמת שאני יכולה לפסול את התשובה הזאת, כי כשאני מחלקת 3 ב-6 אני מקבלת חצי, וזה בהחלט שארית, אפילו לא נכנס פעם אחת ב-3, ו-2 יורדת לי. 3, מספר איזוגי, 3 זה מספר איזוגי. אז 3, זאת גם תשובה שהיא טובה. 4, מספר שאינו שלם. האמת שלא, 3 זה מספר שהוא שלם, ולכן 4 גם נפסלת. עכשיו אני נשארת שתי תשובות, כמו שראיתם בשאלה הקודמת, אני יכולה לעשות עוד הצבה, ולפסול את אחת התשובות שנשארו לי. זה מה שאני אעשה, אני פשוט אציב עוד מספר במקום A. אז הצבנו כבר 6, עכשיו אני רוצה להציב עוד מספר. המספר הבא שעולה לי לראש, שכשאני אחלק אותו ב-3 אני אקבל מספר זוגי, זה המספר 12. כי המספר אחרי 6 זה יהיה 9, 9 לא מתחלק, כשהוא מתחלק ב-3 הוא לא נותן מספר זוגי, הוא גם נותן מספר אי-זוגי, והמספר שאחריו שהיא כפולה של 3 זה 12. אז 12 בהחלט זוגי, וכשאני מחלקת אותו ב-3 אני מקבלת 4 שזה מספר זוגי. אז 12 מתאים לי להצבה הזאת, בואו נציב 12 חלקי 2. אני מקבלת 6. בואו נלך עם 6 לתשובות ונפסול תשובות שהן לא מתאימות למספר הזה. 1, האם 6 הוא מספר שמתחלק ב-3 ללא שארית? כן, זה שווה ל-2, זה ללא שארית. האם 6 זה מספר אי-זוגי? לא, האמת שזה מספר זוגי. אז 3 נפסלת לי, ותראו בהצבה השנייה ש-A שווה ל-12, הצלחנו לפסול 3 תשובות. ולכן תשובה אחת היא התשובה הנכונה.